לשבת עם מאיה רובין. עכשיו מישהו שעוזר הוא מישהו שמקבל עזרה ורוצה להודות למי שעזר לו. שלום לרותי, מה שלומך? היי, מה שלומך? בסדר גמור. מי עזר לך? ולמה? ואיך? ככה, עמותת אפיקים בעצם עזר יותר נכון לילד שלי. ואת יודעת, ילד בשביל אימא זה שמחה. בכך שברוך השם, שתי הילדים שלי קיבלו אחר הצהריים את המועדונית, שהיא ברוך השם תמכה בהם, נתנה להם כלים, התמודדות, הצבת גבולות, קישורים רגשיים, אם זה מחשבים אחר הצהריים, מה שלא תמיד אפשר לתת במסגרת עם מסורת מאוד נמוכה. ואני מאוד מאוד רוצה להודות באמת למנכ"ל אפיקים משה, שימים ולילות, ממש אני באופן אישי הכרתי את הבן אדם הזה, שאין לו מנוחה, על כל ילד שיש הוא חוטף ומציק ועוטף ואין, כל המילים שבעולם. אני לא מכירה את הבן אדם יום ילדותי. אני מכירה את האדם היהודי הזה רק בשנתיים השלוש האחרונות, מה שלא זכיתי בכל חיי במסגרת לימודית שלי האישית, ילדיי זכו ובגדול, באמת, לפחות שתי ילדים הקטנים שלי ממש זכו בגדול, ואני ממש ממש רוצה להודות על כל פרויקט, על כל פעילות, על כל דבר שילד הכי הכי הכי, הדבר הכי הכי קטן שהוא ייקח לעצמו מתוך עמותת אפיקים במועדונית, זה בשביל הילד הזה, זה משהו לכל החיים שהוא ייקח. מה הילדים שלך למשל אומרים לזה? מעבו ללכת לזה? מענו? מה הם אמרו? קודם כל, אחר הצהריים, כשמסיימים את הלימודים ואתה מגיע הביתה, אתה משומם. אין לך מיוחד מה לעשות, חוץ מלעבור לטלוויזיה ולמחשב ולהשתגע ולריא ולהתווכח. כאן אחרי צהריים יש להם סדר יום, יש את הארוחה הטובה שלהם, אחרי הטובה יש את החברה, אחרי החברה יש את החוגים. זה פשוט מדהים, כי תראי, אמא עובדת. אמא צריכה לפרנס את הבית, אבא צריך לצאת לעבודה, ילדים מגיעים הביתה. לא מזמן ראיתי בטלוויזיה בחדשות שילדים נקראים קצת ילדי מפתח, מגיעים הביתה, אין להם מה לעשות, חוץ מלהיות לבד, כי אין ברירה. זה לא שההורים חלילה לא מעוניינים לטפל בילדים שלהם. זה שהסמכות ההורית נלקחת מההורים, ממש לא. אבל לצערנו הרב, פשוט בשנים האחרונות הבקשה, הציפייה מההורים היא ענקית, זה לא מה שהיה פעם. זאת אומרת, הילד הגיע הביתה, זה מה יש, הטכנולוגיה לא טכנולוגיה, הכל התפתח, הכל השתנה לגמרי. וגם ההורים שלהם מהבחינה של השינוי הזה. אז אני ממש ממש מעריכה את הקבוצות הורים שמשה מעסיקים בשיתוף החברים שלו עושים כקבוצת הורים לקראת ערב, איך ברוך השם לפתח את העצמאות של הילד וייעוץ להורים והעצמה אישית והתניית קישורים חברתיים, אימון ונעים לילד ולסביבה ולעמותה. אלה דברים שאומנם הם עולים כסף, אבל בלעדיהם הכסף הוא לא שווה. נכון, ובעיקר גם תעסוקה, ככה עזרה שמאפשרת לשני ההורים להמשיך לעבוד ועדיין יודעים שהם... נכון, זה מה שאמרתי בדיוק, שהילדים נמצאים במסגרת הבית, אז בסדר, ההורים יוצאים לעבוד, בכל מצב ההורים יוצאים לעבוד, אבל כאן הילדים לפחות מקבלים את ההכשרה שלהם, את העזרה של הלימודים, מה שההורים לא יצליחו, לא שהם לא רוצים, בוא נפריד. המצב בחוץ כל כך קשה והמשכורת כל כך נמוכה, ובין הדרישות של הבית עם כל ההוצאות לבין ההכנסה זה פערים ענקיים. נכון. אז המועדונית הזאת נותנת פשוט עולם ומלואו, שלא נדבר על החגים. הילדים מקבלים כרטיס והם יכולים לקנות בזה ביגוד, אפשר לקנות בזה, וההורים מקבלים גם לעצמם כרטיס, לממן לעצמם בחגים דברים לעזרה, שלא נדבר על כך שיש טיולים, שלא נדבר על כך שבחופשות חנוכה יש קייטנה, בשעות הבוקר כשההורים גם עובדים, זה לא מסתיים במועדונית של אחר הצהריים. זה פשוט ממש לחשוב על מי כף רגל עד ראש
למסגרת של שבוע ימים ולילות, מה עושים במערך של מועדונית ובכלל לעתיד הילד. איך הגעת? גודי, איך הגעת אליהם? איך הגעת לעמותת אפיקים? או שהם הגיעו אליי? איך שמעת אליהם? כן, הם לא הגיעו אליי, אני הגעתי אליהם. זה היה ככה, הייתי ממש ממש במשבר אישי. מה אני עושה עם הילדים שלי אחרי צהריים? אני ממש מרוסקת, גם כלכלית. החברה דורשת, המדינה דורשת, כל העולם דורש. אבל עם כל הדרישות, אין מענה לכל הדרישות. פניתי ליועצת בית הספר של הילד שלי, הסברתי לה את הקשיים האישיים הרגשיים שלי והכלכליים, והיא זו שהפנתה אותה. היא מאוד התרגשה מכל הסיפור שלי והרצון שלי וזה. אני בעצמי היום מנחת הורים בדיוק בשיטת האדלר, כן, ובעקבות זה גם שלקחתי אחריות ואמרתי וואו, זה בשבילי יותר מפסיכולוג, יותר מללכת, לא יודעת, לכל מקום לחפש את מקומי. בעיניי משפחה זה העבודה הכי קשה, זאת העבודה של 28 שעות ביממה, יותר ממה שאתה יוצא בחוץ. נכון. רותי, כן. קודם כל אני רוצה לברך אותך על זה שאת פרט ועושה עבור משפחות אחרות. תודה. את מה שאת קיבלת זה מאוד מאוד יפה, זה מאוד מחמם את הלב וזה מאוד מחזק. תודה. אז כל הכבוד לך על זה. כל הכבוד לך שכן ניגשת וכן פנית וכן קיבלת את העזרה וזה עזר לך, ובאמת אחת אחות לקחת את זה ואת ממשיכה עם זה קדימה למשפחות אחרות שצריכות. אני רוצה לאחל לך ולמשפחה שלך המון שמחה, שתמשיכו לעבוד, להיות בריאים, לשמוח, לגדול, להתפתח, המון שבת שלום, ואנחנו תכף נדבר עם משה ואנחנו נספר לו על כל הדברים הטובים. תודה רבה רותי. תודה לכם. משה יוסף לבקוביץ', מנכ"ל ומייסד עמותת אפיקים, שלום לך. שלום, שלום.